טוב לילדי גן תאנה, אנחנו ממש שמחים שהגעתם אלינו להמחזה, להצגה של מגילת אסתר. מי שנכנס אדם, מי שנכנס אדם, מרבים בשמחה. מי שנכנס אדם, מרבים בשמחה. ויהי בימי אחשוורוש המלך, הוא אחשוורוש המולך מאוד ובעטוש. כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, עשה משתה לכל שריו ועבדיו. ובשתי המלכה הזמינה את כל הנערות אל המשתה, וכולם ביחד שתו במשך 7 ימים. פנו דרך, לאן הולכים? אל משתה המלך. היכן המשתה? בגינת הביתן. ולמי הוא נועד? לגדול ולקטן. נתחיל. בגינת ביתן המלך 1, 2, 3, משתה גדול עשה המלך אחשוורוש. בגינת ביתן המלך 1, 2, 3, משתה גדול עשה המלך אחשוורוש. משתה 7 ימים בביתן, למי גדול ולקטן. משתה 7 ימים בביתן, למי גדול ולקטן. עוד הפעם, בגינת, אני לא שומעת אתכם. 1, 2, 3, משתה גדול עשה המלך אחשוורוש. בגינת ביתן המלך 1, 2, 3, משתה גדול עשה המלך אחשוורוש. משתה 7 ימים בביתן, למי גדול ועד קטן. משתה 7 ימים בביתן, למי גדול ועד קטן. ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין, אמר לרץ שלו. תגיד למלכת ושתי שתבוא לארמון שיראו כמה יפה. הרץ עבר בגינת ביתן המלך עד שהגיע לארמון המלכה. המלך רוצה שתבואי ויראו כמה יפה. לא רוצה. ושתי לא רצתה, היא סירבה. הרץ חזר לארמון ואמר למלך. כמה מסרבת יבוא. אחשוורוש, תודה רבה. אחשוורוש שאל את היועצים, מה לעשות? מה לעשות שוושתי לא רוצה להגיע? מה אתם אומרים, יועצים? תביא לה מתנה. לארמון. מה עוד? תגרש אותה מארמון. תיקח לה את הכתר. תיקח לה את הכתר. מה? תוציא אותה מהארמון ושהיא לא תבוא לעולמים. כך שמע המלך. כן, אתה צודק. מה אתה מייעץ לו? מה אתה מייעץ למלך? שהוא ימצא מלכה אחרת. שימצא מלכה אחרת. המלך גירש את ושתי מהארמון, ולמלך כבר אין מלכה. המלך שכב לישון, וכשהוא התעורר בבוקר הוא זכר שהוא גירש את ושתי. מה עשיתי? אין לי מלכה. בא הסופר וייעץ לו.
מה אתם מייעצים למלך שאין לו מלכה? נמצא מלכה אחרת. נמצא מלכה אחרת אחשוורוש. אחשוורוש שמע בכל הסופרים, הוא קרא לרצים שיצאו לדרך לחפש מלכה למלך. כל הנערות, שמע אחשוורוש בקול כל הנערות היפות להגיע לארמון. בואו לפה. מוכנים? השליחים? יאללה. אתם יכולים לעזור להם. יאללה. השליחים יצאו לדרך. לחפש אך זו גדולה וזו קטנה, זו רכה וזו שמנה, היא לא בשביל המלך, נמשיך בדרך. השליחים יצאו לדרך לחפש מלכה למלך. אך גבוהה זאת נמוכה, זאת צוחקת, היא לא בשביל המלך. יאללה, בואו נמשיך בדרך. נמשיך בדרך. השליחים יצאו לדרך לחפש מלכה למלך. אך זאת שותקת כל העת, זאת זאת אוהבת לפטפט, היא לא בשביל המלך. נמשיך בדרך. השליחים לחפש מלכה למלך. מעולה. אז תקראו לכולם, כל הנערות היפות להגיע לארמון. כל הנערות היפות להגיע לארמון. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי. בביתו של מרדכי גדלה נערה ושמה אסתר. מרדכי אמר לאסתר, תלכי לארמון, אבל רגע, תגיד בקול שישמעו ילדי גן תנש. תלכי אל הארמון, אבל אל תגלי שאת יהודייה. כל הכבוד. מרדכי חזר אל המקום וכל הנערות היפות הגיעו לארמון, שם טיפלו בהם, הלבישו אותם. כל נערה חיכתה בתורה כדי לדעת במי המלך יבחר. הגיעה הנערה הראשונה עם השמלה. את מיוחדת, אני לא יכול לבחור בך. העצמות שלך יפות, אך אני לא יכול לבחור בך. את מיוחדת, אבל אני לא יכול לבחור בך. הם דורכים לי על השמלה. כן. האיפור שלך יפה, אך אני לא יכול לבחור בך. מיוחדת, אני לא יכול לבחור בך. תורמי? מה יעני? רותם. בקול. מה אתה אומר? אני לא שמעתי. יופי, האיפור שלך יפה, אני לא יכול לבחור בך. בקול. השמלה שלך יפה ומיוחדת, אני לא יכול לבחור בך. לא שומעים. מעיין, תורי? מעיין. השמלה שלך יפה, אני לא יכול לבחור בך. רותם. מקסים, את כל כך מיוחדת עם המשקפיים, אני לא יכול לבחור בך. מה אמרת לה? וואו, שיער שלך יפה, אבל אני לא יכול לבחור בך. איך אתם מסתכלים? כל כך יפה. סליחה, מה אני לא שמעתי? הזר שלך מיוחד ויפה, אני לא יכול לבחור בך. הופה, האודם שלך יפה, אבל אני לא יכול לבחור בך. וכשהגיעה תורה של אסתר, היא השתחווה אל המלך, והמלך הושיט את השרביט ואמר לה, את תהיי המלכה שלי, ויש מלכה במקום ושתי. אתן מוזמנות להגיע אל כיסא המלכות.
לקחת את הכתר, להניח על הראש. יום אחד ישב מרדכי בשער הארמון, והוא שמע את בגתן ותרש זוממים להרוג את המלך. הם מתכננים להרוג את המלך. פה בגתן ותרש. יאללה, בקול. כן, מה אתם רוצים? בקול, תלחשו בקול. לא שומעים כלום. בלילה היום רוצים להרוג את המלך. אני לא שמעתי? היום בלילה להרוג את המלך. הם תכננו שהיום בלילה הם יהרגו את המלך. את זה שמע מרדכי. הלך אל המלך וסיפר לו בקול. איפה עשה? בקול. בגתן ותרש רוצים להרוג אותך. קרא המלך אל בגתן ותרש. בקול. האם הם רוצים להרוג? אתם מודים באשמה בהתחלה? לא. ואז? מה אתם אומרים? מי אמר? זהו. הם האשימו אחד את השני. לא, זהו, לא זהו. המלך אמר, מה אמרת? המלך אמר איך? שניכם? שניכם אשמים ושניכם מגורשים מהארמון. המלך ביקש מהסופר שיכתוב שמרדכי הציל אותם. והסופר פתח את ספר הזיכרונות המיוחד שלו וכתב, מה אתם כותבים? מה אתם כותבים? שמרדכי, אתם ממש משקיעים, מרדכי הציל את המלך מבגתן ותרש. תודה רבה. אחרי הדברים האלה גידל, תסגרו את הספר, כל הכבוד. אחרי הדברים האלה גידל המלך את המן. המן הסתובב ברחבי הממלכה, ובכל מקום שהוא עבר כולם השתחוו להם. המן הולך וכולם משתחווים. תשתחוו. יפה. וכשהגיעו אל מרדכי, מרדכי לא השתחווה אל המן. המן חזר אל הבית והפיל פור. מה יצא בפור? שמתי? באדר היהודים הולכים להרוג את כל היהודים. מרדכי לבש שק והוא ישב בשער הארמון ובכה. אסתר הגיעה אליו ושאלה אותו, מרדכי, מה קרה? רוצים להרוג אותי ואת כל היהודים. אל תדאג, אני אלך אל המלך. אסתר הלכה אל המלך והמלך אמר לה, מה לך? מלכתי, עד חצי המלכות יינתן לך. מה אתם מזמינות אותם? ומי יגיע אל המשתה השני? המן. אנחנו מזמינות אותך אחשוורוש, תודה למלכות שלנו, למשתה השני שיערך מחר. אבל בלילה קרה משהו, כי בלילה נדדה שנתו של המלך, הוא לא הצליח להירדם, והוא קרא אל הסופר, שני הסופרים, ספרו למלך משהו מתוך ספר הזיכרונות. סתיו, מה אתה יכול לספר, הסופר? מה מסופר בספר הזיכרונות? מסופר בספר הזיכרונות שאחשוורוש שיחק בחצר והוא משך לתמר בצמות. אוי אוי אוי, זה מה שכתוב בספר הזיכרונות. כל הזיכרונות של המלך אחשוורוש, גם כשהוא היה קטן, הוא משך בצמות. מה עוד מסופר? סופר. גם זה מרדכי הצילו. עוד לא. מה הוא עשה כשהוא היה ילד?
הוא זרק את הקפה על הרצפה. הוא זרק את הקשה של הלחם על הרצפה בלי שהמטפלות ישימו לב. זה מה ומה עוד כתוב בספר הזיכרונות? שמרדכי הציל את מלך אחשוורוש מבקתה. וואו, זה מה שכתוב, המלך. תשאלו אותו אם כתוב שנתתם לו פרס. כתוב שיש פרס? לא. לא כתוב. אבל באותו רגע, אל תדאגו, באותו רגע המן הסתובב. והמלך שאל אותו, מה לעשות לאיש אשר המלך חפץ ביקרו? מה לעשות? קחו סוס. כן, לקח סוס. ותובילו ברחבי העיר ותצעקו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. מרדכי עולה על הסוס, המן מסתובב ברחבי העיר והם קוראים בקול, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. לא שומעים? ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ובפעם האחרונה, ככה יעשה האיש אשר המלך חפץ ביקרו. אבל המן חזר הביתה עצוב וכועס, אבל הוא יודע שבערב יש את המשתה השני. והנה הגיע הלילה, המלך עומד, אחריו עומד המן, הם הולכים אל המשתה השני, כמו שמלכים הולכים, בהתלהבות רבה ובשמחה רבה, כי הם הולכים לפגוש את אסתר היפה. כשהם הגיעו אל אסתר, הם אמרו להם, מלך, מלכתי, חבר'ה, החצי המלכות תינתן לך. כן, מלכות, מה יש לכם להגיד? יש מישהו? הוא רוצה להרוג אותי וכל היהודים. מי זה? המן. המלך הסתכל על המן ואמר, אתה מגורש מהארמון. ואתם יודעים מה קרה מאז? באותה מקום. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון וכיכר. שושנת יעקב צעדה ושמחה, לראותם יחד ולמרדכי. שושנתם עלתה נצח ושמחתם, בכל דור ודור ברוך מרדכי היהודי. ברוך מרדכי היהודי. שושנת יעקב צעדה ושמחה, לראותם יחד ולמרדכי. שושנתם הייתה לנצח ושמחתם, בכל דור ודור ברוך מרדכי היהודי. ברוך מרדכי היהודי. אז אני מזמינה את המלכים שלנו, בואו תעמדו פה מול גן, ילדי גן תאנה. מגיעות לכם מחיאות כפיים, הייתם מלכים אדירים. סליחה, המלכים, להשתחוות מחיאות כפיים למלכים שלנו. כל הכבוד. תודה רבה. אני מזמינה את השליחים ואת בגתן ותרש במקום. שנראה את כולם. אתם מוזמנים לפה מול גן תאנה להשתחוות. כל הכבוד. אני מזמינה את אמן. שני האמנים הנכבדים שלנו להשתחוות. כל הכבוד. ושני הסופרים שלי מוזמנים. וכל הכבוד, איזה אלופים אתם. ומרדכי היהודי. כל הכבוד, להשתחוות. מעולה. והנערות היפהפיות שלנו, כל היופי הזה. יאללה, להשתחוות ביחד, נהדרות. כל הכבוד. ומלכת אסתר. חצי המלכות ביותר יינתן לכם. בואו תעמדו מול כולם. כל הכבוד. כל הכבוד.
איזה כיף. גן תאנה, אתם כאלה מתוקים, ישבתם כל כך יפה. וילדי גן סגול, איזה אלופים אתם. אני כל כך גאה בכם. כל כך יפה הצגתם, מגיעות לכם באמת מחיאות כפיים. ונראה לי שאפשר לקום לרקוד קצת. וצוות לימודים על יקום ישבים כמו מסתגרים לה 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 אחת, שתיים, שלוש, אני אחשוורוש, שרביט זהב, היא ביד בחדר המטוס. לכולנו, לכולנו, כתר המטוס, כל אחד מאיתנו הוא אחשוורוש. לה לה בואו במעגל יש לי מעגל לכולנו, לכולנו על ראשנו